כל אשר אני אומר עכשיו זה עוד ירגיש בכל מצב כמו שאלה שקטה. זה פעם ראשונה במעלה אדומים לסטודנטים. כבר הייתי פה, אני חושב לסטודנטים כן, פעם ראשונה. ואני זוכר שהייתי פה, ושיש פה אוכלוסייה מאוד מיוחדת, מאוד חמה, כיפית, כאילו מאוד מפרגנת, אז כיף לחזור לפה. ומה תשאיר לנו הערב? אני, זה קודם כל, זה כיתת אומן, אז אני גם מספר על הדרך שלי פחות או יותר, כמה סיפורים ששזורים בתוך השירים, ואת ההיילייטים. את השירים האלה שהיו תחנות מאוד משמעותיות בחיים. אז היית בגינה, ובצי לא יושב הדשא, ורואה שם פרח ואולי זוהר מחוסה באור יופיו בעצר. כל אשר אני אומר עכשיו זה עוד ירגיש בכל מצב כמו שאלה שקטה. עוד השירה מתנגן באור בצליל מיתר שירת מינור זה בא מן השתיקה מאזן ברצונות אנושי. ולהיות סטודנט במעלה אדומים, מעיין, ערב טוב, מה מחכה? הכי הכי שווה להיות סטודנט במעלה אדומים, אין עוד עיר כזאת בעולם. בואי, תספרי לנו מה מחכה לנו הערב. טוב, אז הערב ממש ממש מיוחד, שכולו ככה בסימן של הכרת הטוב, ולהגיד תודה לסטודנטים שמתנדבים בכל תוכניות המלגות שיש במעלה אדומים, בפרח ובסחלה ובסטודנטים למען אזרחים ותיקים ובמתגלים ובעוד מלא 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 תוכניות מלגות שיש כאן. וחוץ מזה גם זה היה פתוח לסטודנטים שלא מתנדבים וגם לקהל הרחב, אז בכלל מפוצץ פה במלא אנשים שבאו לפתוח את הקיץ בכיף. חייבת להגיד כנגד כל הסיכויים, ביום ראשון במשחק של המונדיאל ותקופת מבחנים, ותראו כמה אנשים יש פה, מטורף. מדהים ומטורף, ומה עוד מחכה לנו בקיץ, או שתותת להם לצאת לחופש? יש, זה דבר שיש מרחבי לימוד, כל יום הספרייה עובדת, עד 12 בלילה אפשר לבוא, אל תספרו לי סיפורים שאתם לא יכולים להתרכז, אפשר לבוא לספרייה ולחרוש את נשמתכם עד המבחנים. וגם כל הקיץ אנחנו פה, כרטיס סטודנט, כל הפעילויות הרגילות שלנו, ויש את אירוע הסטודנטים הגדול של הקיץ, שבינתיים זה הפתעה, אבל יש למה לחכות, מבטיחה. עכשיו זה ערב מיוחד, כי אנחנו יושבים בחוץ, מחוץ להיכל התרבות, עם בקבוקי בירות, הרעיון מבריק, את רוצה להגיד על זה משהו? האמת היא שזה אירוע שלא היה כמותו במעלה אדומים אף פעם. עשינו אותו עם מלא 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 חששות של איך יהיה ומה יהיה, בגלל שלא ידענו למה לצפות. והרעיון ככה נרקם לאט לאט. הרצינו כיתת אומן, ואחר כך חיפשנו מקום, ואז פתאום עלה הרעיון לעשות את זה בחוץ. ככה לאט לאט עד שהגענו לקונספט הזה, שלדעתי הולכים לאמץ אותו עכשיו בגדול, ולעשות אותו עוד מלא פעמים בקיץ, כי זה מדהים, תראו. כמו שאלה שקטה עוד השירה מתנגן באור בצליל ביתר שירת מינור זה בא מן השתיקה.